Shalom, this is the second installment of the prayers of Kippur for Tafshin Pei Aleph. So, החלק השני של תפילות יום כיפור לשנת Tafshin Pei Aleph, הנוסח המקוצר, מוסף מנחה ונעילה. In this part we have מוסף מנחה ונעילה. We start on page 576 in Shalom Yerushalayim. Ohli la el ahalefanav Ishalam imenu ma'ani lashon Adonai זה ודאי תפתח, ויגיד תהילתך, ברוך אתה אדוני, אלוהינו ולאבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, האל הגדול הגיבור הנורא, האל העליון, גומל חסדים טובים וקונה הכל, זוכר חסדי אבות, ומביא גואלים לבניהם, למען שמו באהבה, זוכרנו לחיים מלך חפץ בחיים זבר חיים למענך אלוהים חיים מלך עוזר משיע ומגן ברוך אתה אדוני מגן אבם אתה גיבור לעולם אדוני מחיים מדים אתה רב להושיע מוריד אתה על מחגל חיים בחסד מחיים מדים ברחמים רבים שמח נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים, וחיים הוא נדוני שני עפר, מי חבור הבא גבורות ומינו מלך, מלך ומיד ומחיים ומדבר ישועה, מי חבורך ורחמן, זוכר יצולם ורחמים לחיים, ונאמן אתה להחיות מתים, ברוך אתה אדוני, מחיי המתים, כתר ייתנו לך, אדוני אלוהינו מלאכים המוני מעלה עם עמך ישראל כבוצי מטה יחד כולם קדושה לך ישנשו כדבר האמור על יד נביאך וקרא זל זה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות אלוהו על הארץ כבודו כבודו מלא עולם שעד השואלים מקום כבודו לארצו לעומתם שבחים ואומרים ברוך כמו אדוני ממקומו ממקומו וברחמיו לעמו הביחדים שמוע אל בבוקר בכל יום תמיד אומרים פעמיים באהבה שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד הוא אלוהינו הוא אבינו הוא מלכנו מושיענו הוא יושיענו ויגלנו שנית וישמיענו ברחמה לעיני
כל החי לאמור, נגדתי אתכם אחרית גרשית, להיות לכם אלוהים, אני אדוני אלוהיכם, ודברי קודשך כתוב לאמור, אם לא אדוני לעולם אלוהיך ציון לדור ודור, הללויה. אתה קדוש ושמך קדוש, ודושים בכל יום יעלו חסלה, לדור ודור המניחו לילג ולבדור ולום, וקדוש וכן, יתקדש שמך אדוני אלוהינו על ישראל עמך, וכן, תן בעדיך אדוני אלוהינו על כל מעשיך, ואימתך על כל מה שבראת, ויראוך כל המעשים, וישתחמו לפניך כל הבירויים, ויעשו כולם אגודה אחת לעשות לשונאיך ולבב שלם. שידענו אלוהינו שהשלטון לפניך, עוז בידך וכל מימיניך, ושבחנו לה על כל מה שבראת. ובכן, תן כבוד לעמך, תילה לילך, תקווה טובה לדורשיך, ופתאום בין המיחלים לך, שמחה לארצך, ססון לעירך, וצמיחת קרן לדוד עבדך, ועריך נר לבני שם משיחיך, במהרה בימינו. ובכן, צדיקים ירו וישמעו, ושם יעלו עוזו, וחסידי בלנה יגילו, ועולה דדיק מוצביה, והשאר כולה בעשן תכלה, כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ, ותמלוך אתה אדוני אלוהינו מעל כל מעשיך, בהציון משכן כבודיך, ובירושלים יהיה מקדשיך, ככתוב בדברי קודשיך, ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ארצינו דור ודור, הללויה, קדוש אתה ונורא שמך, ואין אלוהים בלעדיך, ככתוב, מה יקבע אדוני צבאות במשפט, ואין הקדוש נקדש בצדקה, ברוך אתה אדוני, המלך הקדוש. אתה בחרתנו מכל העמים, אהבת אותנו ורדית בנו, ורוממתנו מכל הלשונות, וקידשתנו במצוותיך, וקרבתנו מלכנו לעבודתך, ושירה הגדול והקדוש עלינו קראת. ותיתן לנו אדוני אלינו באהבה את יום הכיפורים הזה, את יום סניחת העבון הזה, את יום מקרקות הזה, למחילה ולשיחה ולכפרה, ולמחול בו את כל עבונותינו באהבה מקרא קודש, זכר יציאת מצרים, אלוהינו ולאבותינו, ונחתנו גלינו מארצנו, ונתרחקנו מעל אדמתנו, ואין אנחנו יכולים להגריב עניך קורבן, ולא כהן גדול שיחבר בעדינו ולשיח סבזותינו. יהיה רצון מלבניך אדוני אלוהינו ולאבותינו, מלך רחמן, שתר שוב ותרחם עלינו ולמקדשך מלחמי רבים, ותבנה ומהרה, ותגדל כבודו. אבינו מלכנו אלוהינו, גלה כבוד מלכותך עלינו מהרה, ובאף ינשא עלינו לעיני כל חי, וקרף אזורנו מבין הגויים, ונפוצותינו כנס מירכתי הארץ. ואבינו אדוני אלוהינו לציון אלוהר ברינה ולירושלים מקדשך בשמחת עולם. אנא אלוהינו שם נעשה לפניך את כל בנות חופותינו תמידים כסדרם ומוספים כהלכתם את מוסף יום הכיפורים הזה יום סליחת העוון הזה יום מקרא קודש הזה נעשה ונגיע בלעבי אהבה כמזמן רצונה כמו שכתב ועלינו דרתך על ימושי עבדך עלינו לשבח לאדון הכל ותן גדולה ליוצר בראשית שלא עשנו כגוי ארצות ולא זמנו ממעות האדמה שלא זרקנו קיים וגורנו כל אמונם שאנו משתחווים לבני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא אלוהינו ואין עוד אחר אמת מלכנו ומזולתו ככתוב בתורה וידעת היום ואשר עוד הלבביך כי אדוני אלוהים השמיים אהבה לארץ מתחת אין עוד. Here we'll continue the abridged Seder Avodah that I've prepared. Amram nivhar migeza levi Ve'aron kedosh adonai mishorashav kidashta Parzulo sadin shel butz ufashat ve'rad ve'tavad Ve'ala ve'nistafak Nadulo b'gneza ve'lavash ve'kidesh yadav ve'raglav מקבל את צדק כבש התמיד, ומקבל את הדם וזורקו על המזבח. לפנים להיכל להיכנס לטיב הנרות, ולפתיר כתורת, והצבי כבראש והאיברים, ככל יום יעשה מנחת התמיד והחביתין, ונסך את היין בכל יושר, ומקריב מוספי היום, כמשפטם,
יבוא מיד לבית הפלווה, ויפרסו לו עושה דין שבוץ בינו לבינם. חלוף השעה בגדי זהב ירד בטבל ועליו נסתפק, זהבים מעביר ולבנים לובש, שעבודת היום בבגדי לבן, הוא יעל וקידש את אבן הגלב, ובעלו תחילה אצל פרעה, הוא עומד בהמה לפני אל עליון, ואומר עליו דברי בידוי, שמח שתהיה אדמה עליו התוודה, וכך היה אומר, אנא השם, חטאתי עוויתי פשעתי לפניך אני עוויתי, אנא בשם, כפרה לחטאים ולעוונות, ולפשעים, שעטאתי ושעוויתי ושפשעתי לפניך אני עוויתי, ככתוב בתורת משה עבדיך, כי ביום הזה, יכפר עליכם לדעתכם כל חוזרכם לפני אדוני. והכהנים והעם העומדים בעזרה, כשהיו שומעים את שם מפורש, יוצא מפי כהן גדול, בקדושה ובטהרה, היו קורעים ומשתחווים, ונופלים על פניהם אומרים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אז הוא היה מתכוון לגמור את השם כנגד הרם ורחים, ואומר להם, תתהרו ואתה ברחמך, בחורי רחמך וחורי בסורי על איש, חסידך, תרב בכלבי בשתי ידיו, ועילה שני גורלות, ותנאו עד שני הסעירים, גורשו שתיהם יתנאו על הסעיר, ואומר לשם, חטאת, והכהנים והעם, העומדים בעזרה, כשהיו שומעים את שם מפורש, יוצא בי כהן גדול קדושה וטהורה, היו קוראים ומשתחווים, ונופיעה ביניהם אומרים, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ובא לו שנהיה את ספרו, ואומר עליו ידעו ביתו ודעו יחב הכהנים, שמח שדעי אדם עליו התוודה, וכך היה אומר, אנא השם, חטאתי עוויתי פשעתי לפניך, אני עובדתי בני אהרן עם קדושך, אנא בשם, כפרה לחטאים ולעוונות ולפשעים, שחטאתי ושעוויתי, ושפשעתי לפניך, אני עובדתי בני אהרן עם קדושך, ככתוב בתורת משה עבדיך, כי ביום הזה, יכפר עליכם ותארתכם וכל חטאתכם לפני אדוני, הכהנים והעם העומדים בעזרה, כשהיו שומעים את שם מפורש, יוצא פי כהן גדול בקדושה ובטהרה, היו קורעים ומשתחווים ונופיע ביניהם ואומרים, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אז הוא היה מתכוון לגמור את השם כנגד גם בברכים, אומר להם, תתארו, ואתה בתוכך מעורר חמך וסולח לשבת ושרתך, שקד בעוצמה לעשות חלתו וחלת העם, ושחט פרו, ונותן מחתה של זהב אל אגח הנש, והוציאו לו כף ריקן, ומחתה אל הקטורת, וחפן ממנה מלוא חופנה ונתן, לתוך הכף, ונותן במינו מחתה לגחלים, ובשמאלו כף הקטורת, זרד עצמו, ונכנס לחודש הקודשים, וניח המחתה בין בדי אהרון, חפן הקטורת וסברה על גבי גחלים, וממתין שם, עד שתמלא הבית כולו עשן, פסע ושב לאחוריו, ופניו לקודש עד שיצא, ומתפלל בהיכל תפילה כצרה סמוך לפרוכת, יצא ונטל דמפר ויזה ממנו אחת למעלה ושבע למטה, כך היה מונה אחת, אחת ואחת, אחת ושתיים, אחת ושלוש, אחת וארבע, אחת וחמש, אחת ושש, אחת ושבע, יצא וניחו על כאן נזב שהיה בהיכל, הביאו לו שיחת עד ששם, שחטו וקיבל דמו במזרק טהור, לפנים ייכנס לעזוב מדמו, אחר למעלה, ושבע למטה, יצא והניחו, על כאן הזהב השני שהיה בהיכל. ונטל דם הפעם מעל כאן הזהב, ויזה ממנו לפני הברוכת, אחר למעלה, ושבע למטה. והניח דם הפר ונטל דם הסעיר, ויזה ממנו לבני הפרוכת, אחת למעלה ושבע למטה, ולא היה מתכוון לעזור לו למעלה ולא למטה אלא כמצליף, ועירה דם הפר לתוך דם הסעיר, ובא ועמד זה מזבח הזהב, ומתחיל להזות מדם הטהור המתעל על בעל קרנותיו, ומזה על טהור של המזבח שבע, צעד ובלו,
את זה היום יש לי על העד הזה, להתוודות עליו, אשמת קהילה. שמח שלי על המתוודה, וכך היה אומר, אנא השם, חטאו עבו, פשעו לבניך, עמך בן ישראל. אנא בשם, כפנה לחטאים ולעוונות ולפשעים, שחטאו ושעבו ושפשעו לבניך, עמך בן ישראל. כך כתוב בתורת משה עבדיך, כי ביום הזה יכפר עליכם לתאר אתכם מכל חטאותיכם לפני אדוני. והכהנים והעם העומדים בעזרה כשהיו שומעים את שם המפורש יוצא מביקוין גדול בקדושה ובטהרה, היו קוראים ומשתחווים ונופים על פניהם אומרים ברוך שכבוד מלכות עולה עולם ועד. אז הוא היה מתכוון לימור את השם כנגד המברכים ואומר להם, תתארו, ואתה בטובך מעורר לחמך וזריח לעדת ישורון. קרא לאחד מן הכהנים המזומם מאתמול ומסרו לו להוליכו לארץ גזר עליהם מדבר שמם. שב לעזרת אנשים אחר רגע סייר למדבר ובאי פריגל על התורה שלפניה וקורא בתורת הכהנים ובעשור שבחומה שבקודים קורא על פה ומברך אחריהם שמונה ברכות. ופשט בגדי לבן ויער לו בטבן ועליו מסתפק, הביאו לו בגדי זהב ולבש ועשה שעיר הנעשה בחוץ, הקריב את אלו ואת אל העם והקריב תמיד של בן ארבעים ועשה אותו כהלכתו, ונכנס לבית קודש הקודשים להוציא את הכבת המחתה, נכנס להיכל להגדיר את הקטורת של בן ארבעים ויצא והקריב מנחה לתמיד, נכנס להדליק את הנרות והשתחווה ויצא והביאו לו בגדי עצמו ולבש ומלווין אותו עד ביתו, ויום טוב היה עושה לבבה וצאתו בשלום מן הקודש. אשרי העם שככה לא, אשרי העם שאדוני לא אב. ובכן, כמו ששמעת תפילת כהן גדול באחד, כן ניפנו תשמע ותושיע. יהי רצון בפניך אדוני אלינו ולאבותינו, שתהיה שנה זו הבאה למען חמך ישראל בכל מקום שאהב, שנת אורה ברכה גילה עדיצה, שנה דעות ועטוב זמרה חלבה, שנה טובה תלומתה לברכה ישועה חלקלה, שנת לימוד מנוחה נחמת אסון, שנת עצום פדום וצלח וממיות, שנת קיבוץ הגלויות, קיבול תפילות, רצון, שלום ושבה, שנה שתוליך לכם לארצנו ותכתבנו לחיים טובים. ועתה אלוהינו על רחמך הרבים אנחנו בטוחים, על חסדיך אנחנו נשענים ולסליחתך אנחנו מקווים, כי אתה אדוני רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד ומרבה להיטיב, ומנהיג את העולם כולו במידת החסד ובמידת הרחמים. ככתוב בתורת משה עבדך, ואומר אני אעביר כל טובי על פניך, וקראתי בשם אדוני לפניך, חנותי את אשר רחום, יחמתי את אשר רחם. אלוהינו ולאבותינו, מכל עוונותינו יום הכיפורים הזה, ביום סליחת העוון הזה, ביום מקרא קודש הזה, מחייבה בפשענו מנגד עניך, כאמור, אנוכי אנוכי הוא, מוחי פשעך למעני, וחטאותיך לא אזכור, ונאמר, מחיתיך פשעיך, וכיען על חטאותיך, שובה אליי כי גלתיך, ונאמר, כי ביום הזה, יכפר עליכם ותארתכם, מכל חטאותיכם לפני אדוני, תתארו, מה נאמר לבניך, השם ברום, ומה נסבר לבניך שולחן של חכים, הלא הנסתרות ואני גודל אתה יודע, אתה יודע ארזי העולם ותעלומות יתו יחול חי, אתה עובד כל חדרי בטן ואיכל היות בלב אין דבר אלא ממך ונסתבר את עיניך. היא רצו מפניך אדוני למלואי אבותינו, שתרחם עלינו ותמחול לנו כל חטאותינו ותכפר לנו כל עוונותינו ותמחול ותסלח לכל פשענו, על חיי שחטאנו לפניך באונס, בבלי דעת, בגינוי עריות, בדעת ובמרמה, בין מלא בבידות פה, בזדון, בחוזק יד, בתומת שפתיים, בצערה, ביורים ובלא יורים, בכך חשוד חזר ולשון הרע, במנית העין, בנשר ומלבית, בשיחת פיתותינו, בסתר, בעיניים למות, בפתחון פה, בצער ילדים לרע, בקביץ ידת ברצון, בשגגה, בצומת, בין שגילויים לנו, ובין שאינם גילויים לנו, כמו שנאמר, הנסתרות אדוני אלו ונגלות אמרו בנינו עד עולם, לחזות כל דברי התורה הזאת, כי אתה סוכן לישראל, ומוחלן לשבטי ישורון, ומלעדיך אין לנו מוחל וסולח.
going back to page 656. וכתוב עליה נביאך, מי אל כמוך, נושא עמון ועבירת פשע נשארים לחלתו, לא יחזיק לעד אפו, כי חפש חסד הוא ישוב ירחמנו, יכבוש עמונותינו, ותשניר במצולות ים כל חטאותם. תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם, שנשבעת לאבותינו ממקדם, אלוהינו לאבותינו. יעלה ויבוא יגיע עיר העבר נצא, נשמע ויפגע וזכר, זיכרון וזיכרון אבותינו, זיכרון ירושלים עירך, וזיכרון משיח בן דוד עבדך, וזיכרון עמך וישראל לפניך לפלטה, לטובה, לחן לחסד ולרחמים, ביום הגיבורים הזה, ביום צניחת העוון הזה, ביום יגאל קודש הזה, לרחם בעלינו ראשיים זיכרונם לבוא לטובה, ובוגדנו בוא לברכה, ושיענו בוא לחיים טובים, בדבר ישועה ורחמים, חורות וחוננו וחמול ורחם עלינו. ושאני כדי רענו כמלך חנון ורחומתה. אלוהינו ולאבותינו ולאכל כל העולם כולו ברבודך. ונשא כל הארץ בגרך. והופע באדר גאון עוזך על כל יושב ותבל ארצך. וידע כל פעול כי אתה פעלתו. ויבין כל יצור כי אתה יצרתו. ויאמר כל אשר נשמע באפו. אדוני אלוהי ישראל מלך ומלכותו בכל משלה. קדשנו מצוותיך, תנחקנו מתורתך, שבענו מטובך, שבענו משמועתך, ותראה ליבנו עבדך באמת, כי אתה אדוני אלוהים באמת, ותודה רבה כמל זה חייב לעד, ברוך אתה אדוני. מולך מוכן וסולח לעבונותינו ולעבונותם בו ישראל, ומעביר אשמותינו בכל שנה ושנה, מלך הכל הארץ מקדש ישראל ויום הכיפורים. From here, continue Retze till the end of the Tefillah, like a regular Shabbat. Here, page 670, the opening of Selichot. Yisrael avadecha lefanecha ne'esafim mitavim selichatach ulishacha nechsafim anashe'e shavatam kemo korban musafim ha'el anotzer חסד לאלפים, ישראל עבדיך, נאנחים ונאנחים, ועל חסדך נשענו, ואם הם טוב רחים, אנשי שבעתם, כמו חלות ורקיקים, האל הנוצר, חסד לאלפים, האל הנוצר, חסד לאלפים. אל מלך יושב על כיסא רחמים ומתנהג בחסידות מור על עוונות עמו מעביר ראשון ראשון מרעיל על העתאים ומיכה על הפושעים עוד את הדקות עם כל בשר ורוח לא חרעתם להם גומל אל הורתנו לומר מידות 13 זכרו לנו היום בריא 13 כמו שהודעת לעלה מקדם כתוב בתורתך וירד אדוני בענן ויתייצב עמו שם ויקרא בשם אדוני ושם נאמר ויעבור אדוני על פניו ויקרא אדוני אדוני אל רחום וחנון ערך אפיים ורב חסד ואמת נוצר החסד לאלפים נושא עוון נפש וחטא ונקה סלחת עליו חטאתנו ונחלתנו כי ביום הזה יכפר עליכם ותארתכם מכל חטאותיכם לפני אדוני תתארו continue with it להשם אלינו הרחמים הסליחות שמע ישראל השם הוא אלוקים השם מלך עלינו אל אדון הסליחות after אדון הסליחות we go to page 688 אלוהינו שבשמיים and after אלוהינו שבשמיים said the Kaddish with the Ta'anu and the Ta'atru and we get to Ketum HaKetoret Kol Yisrael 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 Ve'amech Kulam Tzadikim Olam Yishu Haaretz Netzah Vatayim Mahseh Yaday Leitpa'er Amar Rebi Yehuda Asher Mishamor Batorah Ve'orsen Nachatu Al Yotzo Ve'gadal Yoshetu Ve'nitar Shemit Ha'olam Ve'alav Amar Shomo Ve'chumato Toshem Yishem Mendo Ve'amah Ve'liyom Yivaledo למותו הרבה, וידעו לך שכר הרבה, ודר מתן שכר המצדיקים יעתיד לבוא, ריבי חנניה בלילה קשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך ירבה לתרום במצוות שנאמר, אדוני חפץ המעט כבודי לתורה, וידיר, אין כאלוהינו, אין כאדוננו, אין כמלכנו, אין כמושיענו, מי כאלוהינו, מי כאדוננו, מי כמלכנו, מי כמושיענו,
נודה לאלוהינו, נודה לאדוננו, נודה למלכנו, נודה למושענו. ברוך אלוהינו, ברוך אדוננו, ברוך מלכנו, ברוך מושענו. אתה הוא אלוהינו, אתה הוא אדוננו, אתה הוא מלכנו, אתה הוא מושענו, אתה פושענו, אתה תקום ותחל זכה לעין עקיבה מועד. תנעד ואליהו כל השנה הלכות בכל יום, ובטח לו שמר הבא שנאמר, יחובר מלוא דקרה הליכות, אין הלכות. אמרים אל עזר המריבי חנינה, תלמידי הרבים אמינו בעולם שנאמר, ורומני הלימודי אדוני, ורב שלום בנייך, עד יקרא בנייך אל אבונייך, יהי שלום בחינך, שלווה בארמנותייך, למען החי ורעי אדברנה שלום בך, למען בית אדוני אלוהינו אבקשה טוב לך, ולבנים ולבניך שלום על ישראל, שלום רב למדרתם, אדוני עוז עמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. Here you can say Psalm 24, Ala Parnasa, and the prayer afterwards, and then Alenu L'Shabeach, and with that we conclude Tefillat Musaf. Tefillat Mincha, basically you could do the same as Tefillat Shacharit, the Amida and Selichot. So we're going to go to Tefillat Ne'ila on page 866 of the Shalom Yerushalayim Sidur. אין נור ענילה, אין נור ענילה, המציא לנו מחילה, בשעת הנעילה, מתי מספר קרועים, לך עינו שאים, ומסלדים בחילה, בשעת הנעילה, אין נור ענילה, אין נור ענילה, המציא לנו מחילה, בשעת הנעילה שופכים לך נפשם מחפיש עבך עכשיו והמציא מחילה בשעת הנעילה קרנה שנת רצון ואשב שרית הצון לאהליבה ואהולה בשעת הנעילה אין נור עלילה, אין נור עלילה, המציא לנו מחילה. בשעת הנעילה תזכו לשנים רבות, הבנים עם האבות בניצה וצהולה. בשעת הנעילה אין נור עלילה, אין נור עלילה, המציא לנו מחילה, בשעת הנעילה, מיכאל, שר ישראל, אליהו וגבריאל, בשרו נא גאולה, בשעת הנעילה, אין נור עלילה. אין נור עלילה, המצא לנו מחילה, בשעת הנעילה. The Amidah of Ne'ilah is pretty much like Musaf, so you could go with Musaf, with Tfilat Musaf, until the end of Barakha HaMelech HaKadosh, then אתה בחרתנו, ותיתן לנו, אין אלוהינו ולאבותינו. Up until מכל חטאותיכם לפני אדוני תתהרו, skip the next part, אלוהינו ולא אבותינו, and continue here. ריבון העולמים, חותמנו לחיים איתנו, אין עילום החיים והשלום, וחתום לחיים טובים כל מיני ברכך כולם, אלוהים חיים ומלך עולם, ובספר חיים, נזכר ונחתם, אם ברים רוצים כל הכתוב לחיים, ומתחתם אינו לחיים, מדיר ונעול, כמך וכוחיים ואורך נראה אור, ואין אלת שעריך שוכן מעונה, וכל דבר נסוים בעינינו, ואין חטאות יהודה ולא תימצאנה, ושעד נראה אלת שערי שמיים תזכר עוונותם, ודרכים וצלונות ים כל חטאותם, ועוד על המתבדים, בני עינה לפניך, אור החיים, סוף מחזיר אחרון לפניך, נעים אורך נצח, ועל המתבדים לפניך בעת הזאת, תתנחם, ומודה ועוזב ירוחם. Continue page 9 and 12.
אתה הבדלת אנוש מראש ותכירהו לעמו לפניך, כי מי יאמר לך מה תפעל, ואם יצדק מה ייתן לך, ותיתן לנו אדוני לו באהבה. את יום הכיפורים הזה, את יום סליחה לעמון הזה, את יום הקודש הזה, למחילה נסיחה וכפרה, ולמחול פה את כל עוונותינו, למען נחדל מעושק ידינו, ונשוב לעשות חוקי רצונך בלבב שלם, ואתה ברחמך הרבים רחם עלינו, כי לא תחפוץ בהשחטת עולם שנאמר, תרשו אדוני בהימצאות, קראו בינותו קלוף, ונאמר, יעזוב רשעת דרכו וישאר במחשבותיו, וישוב על אדוני ברחמיהו, ואלוהינו כי הרבה נסלוח, ואתה אלו עשה ליחות, חנון ורחום, וחפיים ורחסת ומרבה להטיב, ורוצה אתה בתשובתן של רשעים, ואין אתה חפץ למיתתן, שנאמר, אמור עליהם, חיה אני, נו אדוני אלוהים, אם יחפוץ אמות הרשע, כי אם ישום רשם מדרכו וחיה, שובו שובו מדרכיכם הרעים, ולמה תמותו בן ישראל. ונאמר, חפוץ יחפוץ מות רשם ומדוני אלוהים, שלא שובו מדרכם וחיה, ונאמר, כי לא יחפוץ מות המת, ומדוני אלוהים, והשיבו ויחיו גאה את הסולחן לישראל, מוחלה לשבטי שורו לבעלתכם המוחל, וסולח עדי רבי נאור, בוא, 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 רדוק ובחלן, מי אל כמוך גולה עמוקות, דו, דו, דו וצדקות, מי אל כמוך הדור בלבושו, ונזולתו מי אל כמוך פודה ומציל לצועה ברוב כוח מי אל כמוך קרוב לכל אברחום וחנון מי אל כמוך שוכן שחקים ותומך תמימים מי אל כמוך כתוב על הנביאך מי אל כמוך נושא עוון ועובר על פשע ישרית נחלתו וחזיק על אפו כי חפץ חסדו, ישוב ירחמנו, יכבוש עוונותינו, ותשליר עם צולות ים כל חטאותם, תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם שנלמד על אבותינו עם החדם. Here you continue, יעלה ויבוא, מלוך על כל העולם, קדשנו, אין רצה, as in מנחה ומוסף, but you keep saying חתום instead of כתוב, then on page 926 יהי שם, we skip Shevet Yehuda, because we don't measure sorrow and on a Ne'ila, and we go to the Selichot, standard Selichot, as recorded, Rahamana et Karlan, Vaya'avor, Anenu, Elohenu Shebashamayim, and after Elohenu Shebashamayim, Zikaron Lefanecha Bashachak, El Melech Hosheva Kisei Rachamim, El Kamocha. And here is the concluding part of the Ne'ila, where the Chazan reads the Pasuk 7 times and people answer and then we go to the Shofar. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad, Baruch Shem Kevo Malchuto Le'olam Va'ed, Karadi Vecholev, Anei Adonai Chokecha Etzora, Karadi Vecholev, ענני אדוני חוקר העצורה אדוני הוא האלוהים אדוני הוא האלוהים אדוני הוא האלוהים אדוני הוא האלוהים יתגדל ויתקדש שם רבה בעלמדי ולאחירותי וימליך מלכותי ויצמח בורקני ויחרב משיחי בחייכון ויומכון ובחייכון בן ישראל בעל הזמן קריב ימרו אמן ישם הבא מברך לעלה ולעל מעלמיה יתברך וישתבח ויתבר, ויתרומה, ויתנסה, ויתעדר,
ויתעלל שמי לקבוצה בריך ולעילה מכל ברכתה שירתה ושמעתה מנחנה ועלמה ואימרו אמן. תקובל צעד אתכם, תשמעתי מאתכם ברצון, ויענה כל עתינתכם, ויפתח אבוני אלוהינו לנו כל ישראל, אנחנו בכל מקום שהם, שערי אורה, אהבה ואחווה, שערי בלכה, בין מקדשו, שערי גאולה, שערי גילה, שערי דיצה, שערי דעה והשכל, שערי היות והדר, שערי הצלחה והרווחה, שערי ועטוב, שערי זכיות, שערי זכיות, שערי חדווה, שערי חוכמה, שערי חיים טובים, שערי תאורה, שערי תענומת הלבחה, שערי ישועה, שערי חלקלה, שערי חבור, שערי לימודו הנשמה, שערי לב טוב, שערי מזון, שערי נחמה, שערי סודות תורתו, שערי עזרה, שערי פדות, שערי פרנסה טובה, שערי צדקה, שערי קיבוץ גלויות, שערי רפואה שלמה, שערי רחמים, שערי רצון, שערי שלום, שערי שלווה, שערי תורה, שערי תפילה, שערי תשובה, שערי תשועה, כתכתיב תשורה עזקים עוני מועזם ועצרה ועשיר מדורכם קנאה ושנאה ותחרות ויקיים בך שכתוב אדוני אלוהי עבודכם יוסף עליכם ככם לפעמים ויבאר את רגעי דיבה לכם ויחתומכם בספר חיים טובים וכן יהי רצון ונאמר אמן תקבל לצורתון אמר פנים לצורתון אמר אותון דוח עובד ישראל קודם אמונה תשמע והרב אמו אמן יהיה שלם הרבה משמעי וחיים עלינו כל ישראל אמו אמן עושה שלום אמר וברחמה ויעשה שלום עלינו את הרב אמו ישראל ואמו אמן. כל כלי יוצר עלייך לא יצא בכל השעות הקומדה למשמד הרשעי זאת נחלת עבדי אדוני בצקדם מיתי נאום אדוני אדוני יחת ומירם עליו בשמיים ירעים אדוני ידי נפסי ארץ ויתן עוזם על קובם כי אנשים חור יבוא ויגידו צדקתו לעם מולד כי עשה לך אכול בשמחה לחמך ושתה בלב טוב עיניך כי חבר רצה אלוהים את מעשיך. דיסקנטרו תפילות יום כיפור תזכו לשנים רבות נעימות וטובות and may we be able to pray together בעזרת השם soon next year and in the upcoming holidays. להתראות. כל טוב.